אוקיי, היום אנחנו, אחרי הפסקה של פעם אחת, אנחנו מחדשים את הפגישות של Learn יידיש וספרות יידיש אונליין. היום הפגישה היא מספר 114, והתאריך היום, אם אני לא טועה, הוא 21 יולי 2021. כמו בדרך כלל, אני שואף לפני שאנחנו סוללים לטקסט, לקריאה ולתרגום ולפירוש. לפני זה אני שואף תמיד להוסיף דברים בצד הקשורים למה שאנחנו עושים, דברים שנודעו לי לאחרונה ושאני רוצה לשתף אתכם בהם. היום אני רוצה להתחיל בלשאול את עצמי שאלה, לא אתכם אלא את עצמי, ולענות עליה. אם אתם זוכרים, בפעם שעברה, לפני שבוע, דיברנו על המושג יידישיסט, ואמרנו שיש לו 3 משמעויות: אוהב יידיש, דואג לקדם את תרבות יידיש לעתיד, ועוסק ביידיש מבחינה אקדמית, לינגוויסטית, ספרותית וכו'. השאלה שאני לאור זה שואל את עצמי היום, האם קיים בדורנו, בעולמנו, או במדינת ישראל או בחוץ לארץ, יידישיסט שאנחנו יכולים להגיד שהוא ברמה של היידישיסטים בעבר, שגם אהבו יידיש, גם פעלו לשימורה וגם חקרו אותה מבחינה אקדמית, יידישיסטים ששילבו את 3 ההגדרות באדם אחד, יידישיסטים כמו מקס ויינרייך, שהיה אחד החוקרים החשובים בין 2 מלחמות העולם ומייסד ייבו בווילנה, יידישיסט כמו הבן שלו, אוריאל ויינרייך, גם פרופסור ללינגוויסטיקה וגם מחבר המילון שכולנו משתמשים, יידישיסטים כמו דוב סדן, שהיה מורה שלי בפרופסור באוניברסיטה העברית, והיה בקיא בתרבות יהודית בת 800 שנה ברצף, יידישיסט כמו פרופסור חונש מרו, שירש את ראשות הקתדרה באוניברסיטה העברית מסעדן, וגם היה מורה שלי, והיה גם היסטוריון וגם חוקר של ספרות יידיש. השאלה שלי, האם שמעתם בימינו על יידישיסט מסדר גודל דומה? שחי איתנו ופעיל כיום. לא. בלה? אני זוכרת, זה מצחיק, לפני כמה שנים, בתור בדיחה או משהו כזה, דיברנו עם אברהם נוברשטרן, אמרנו, אנחנו יידישיסטים, והוא אמר, לא, אנחנו לא יידישיסטים, אנחנו מקסימום חוקרי יידיש. כן. אבל תראה, אני חושבת למשל שיצחק ניבורסקי, כן. אפשר להגיד עליו שהוא יידישיסט. זה נכון.
אתה יודע מה, נוברשטרן גם כן קצת, דובד רוסקיס גם כן קצת. זאת אומרת, הם לא רק חוקרי יידיש, הם באמת צמחו, גדלו בתוך היידיש, אז אפשר להגיד עליהם שהם יידישיסטים. כן, אפשר להגיד, אולי אחרוני. רגע, אפשר להגיד, אבל אני בכוונה אמרתי, יידישיסטים בסדר גודל של אלה שהזכרתי קודם, המשלבים בתוכם גם אהבת יידיש, גם פעילות לשימורה וגם מחקר. לא ניכנס כמה האמלגמה, כמה השילוב של שלושת המושגים קיים אצל האחרונים שהזכרת, כי אלה הם קולגים שלי, ואני לא אכנס להערכה, אבל אני חושב שאנחנו שכחנו, ועליו אותו אני אזכיר, שכחנו יידישיסט אחד שמשלב את שלושת המובנים האלה בצורה בולטת אולי יותר מהאחרונים שהזכרת. וזהו פרופסור דוביד קץ. האם יאיר שמעת את השם הזה? לא. בלה? שמעתי, אבל לא היה לי הכבוד להכיר. אוקיי. כן, מעט שמעתי עליו. אוקיי, אז אנחנו עכשיו לאור המונולוג יידישיסטי של ד"ר טונקלר, ולאור השאלה שלי, ולאור זה ששמו לא עלה לאחרונה כשדיברנו, אני רוצה לתקן עוול בזה שהוא ידוע פחות, אף על פי שאני חושב שהוא עולה על כולנו בימינו, והוא יירשם לדעתי בתולדות תרבות יידיש במחצית השנייה של המאה ה-20 והמחצית הראשונה של המאה ה-21. אנה נכנסה. הלו, שלום. שלום אנה. מחצית השנייה של המאה ה-21 כיידישיסט הראוי להילמד, להיזכר ואפילו לכתוב עליו ביוגרפיה, כי לדעתי הוא בסדר גודל, ועוד יהיה, הוא כיום נדמה לי בין 65 ופעיל ביותר, בסדר גודל של גדולי חוקרי ומקדמי תרבות יידיש במאה ה-20, ששניים מהם היו מוריי, סדן וחונש. אני לא אקדיש את כל השעה וחצי, כן, על דוביד קץ, אבל אני כן אגיד מה עשה לאחרונה, בשבועיים האחרונים שמעתי שתי הרצאות שלו, ובהן בא לידי ביטוי כל 65 השנים שלו עלי אדמות. כל הידע שהוא צבר כלינגוויסט וחוקר יידיש, כסופר הכותב ביידיש, הוא גם סופר, כמייסד את לימוד יידיש באוקספורד, ומפתח
את לימוד יידיש באוקספורד במשך 18 שנה, כמרצה באוניברסיטת יייל, נדמה לי בסוף שנות ה-90, וכאדם אשר, פרופסור דוד כץ, כן? כאדם אשר הציעו לו בייל משרה ל10 שנים, ובמקום זה הוא ויתר על זה, כי הוא חשב שיש משימה הרבה יותר חשובה מצפה לו. הוא אמר לעצמו, מה אני אבלה את חיי בניו הייבן? אני נוסע לווילנה, למצוא אחרי המלחמה, למצוא את היהודים, אם שרדו יהודים דוברי יידיש נטורלית, כמו בין שתי מלחמות העולם, אני הולך לנסוע מעיירה לעיירה במה שנותר אחרי מלחמת העולם השנייה, לחפש את היהודים האחרונים, לראיין אותם ביידיש, ולראות אם שרדה שפת יידיש אחרי השואה, אף על פי שידידים, פרופסורים להיסטוריה שלו באוקספורד אמרו לו, אתה משוגע, לא תמצא אף אחד, אתה עוזב את אוקספורד, את מה שייסדת ועמלת 18 שנה, ואתה הולך אל הכלום. דוד כץ, פרופסור דוד כץ, בילה, אם אני לא טועה, 22 שנה בווילנה, ייסד שם מכון מחקר ללשון ותרבות יידיש, ועשה דבר שאף אדם אחר בערך מחצית שנייה של שנות ה-80, סוף שנות ה-80, של המאה שעברה, במשך 22 שנה. גילה את השרידים של היהודים שניצלו מהשואה, יהודים אחרונים בעיירות האזור הגיאוגרפי הגדול של ליטא, וכיום הוא מכין מילון שיתווסף למילון של ארכבי, של אותה יידיש שהוא הציל ברעיונות האלה. שתי הרצאות ששמעתי ממנו בשבוע האחרון באינטרנט היו ביידיש. ביידיש בהתחלה, ההרצאה הראשונה ששמעתי, אתם יודעים מה זה היה? יש שני אנשים, נדמה לי שזה בקנדה, שהחליטו ביוטיוב לקרוא את הרומן צמח אטלס של גראדה ביידיש, לתת לאנשים שונים לקרוא, להסביר עם קומנטרים. הראשון שהתחיל לקרוא את הרומן היה דוד כץ. תוך כדי שיחה עם השניים האלה, ותוך כדי פירוש הטקסט ביידיש. בהתחלה לא זיהיתי שזהו דוד כץ, וחשבתי, לא ייתכן שיהודי כזה, כיוון שהוא 65 או יותר, אז הרגשתי שזה לא אדם צעיר, ואמרתי, לא יכול להיות שאדם כזה שרד את השואה ומדבר יידיש מלומדת, יידיש ליטאית, כמו שאני מכיר מהסבתא שלי ומהאימא שלי. מאיפה האיש הזה צץ? עד שבסוף ההרצאה של שעתיים אמרו שזה דוד כץ.
דוד כץ נולד בערך, אני לא זוכר כרגע בדיוק, נולד במחצית השנייה של שנות ה-50 של המאה ה-20, אחרי השואה. דוד כץ הוא בן של סופר משורר ביידיש, מיינטה כץ, שנולד בעיירה בליטא, דיבר עם דוד כץ ביידיש בבית, וכאשר בתשעה באב, ביום ראשון שעבר, ארגון של מקדמי יידיש בקנדה, הזמינו באינטרנט את דוד כץ לתת הרצאה על מסלול חייו. שמעתי ביום ראשון את הרצאתו, ושמעתי את כל המסלול בביוגרפיה שלו, ואת התוצאות של המחקרים שלו, אם כי הוא לא הרבה, כי הוא לינגוויסט, והוא לא רצה לשגע את הקהל בדוגמאות פרטניות. אבל קיבלנו אוטוביוגרפיה מלומדת ומאירת עיניים של דוד כץ והפרויקטים שלו לעתיד. לדוד כץ יש כמה וכמה ספרים חשובים ביותר ללימוד יידיש ושפת יידיש, לא ניכנס לזה עכשיו. אני הכרתי אותו ב-1983, נדמה לי שהוא היה אז בן 26, כמרצה צעיר באוקספורד, בכנס באוקספורד, כאשר נסענו מורים ותלמידים, אז אני לימדתי כבר באוניברסיטה, נסענו לאוקספורד לכנס בינלאומי על יידיש. ומאז, פה ושם, נפגשנו גם בתל אביב, והתכתבנו פה ושם, ואני מסכם ואומר, אם כיום בימינו יש לדבר על דיוקנו של יידישיסט, במובן החיובי והטוב ביותר של המילה, יידישיסט שמשלב בתוכו את שלושת האספקטים שאמרנו, זהו דוד כץ. אם תראו תמונה שלו, יש לו אתר מאוד מפותח באינטרנט, נדמה לי שאם אתם כותבים דוד כץ, אתם תגיעו, ואם תראו את התמונה שלו, אתם תחשבו, נדמה לי, אם אני זוכר אותו מאז שראיתי אותו, שהוא נראה כמו רספוטין ברוסיה, עם זקן אבות, מדבר יידיש חיה ליטאית, ואני ממליץ לכל מי שרוצה לשמוע איך מצלצלת יידיש, לא של אלה שלומדים אותה, אלא איך מצלצלת יידיש, כאשר יידיש הייתה שפת דיבור של המסה הקריטית של יהודים בין שתי מלחמות העולם באזורי וילנה, באזור הגיאוגרפי הגדול של וילנה, רק הוא. אין לדעתי כיום עוד מי שמדבר יידיש חיה כמוהו. כל אלה שהוא ראיין בעיירות בליטא, שנות ה-90, בראשית המאה ה-20, כבר נפטרו. הוא פגש זקנים בני 90, בני 80, הם כבר לא קיימים. הוא הציל ממש את השרידים של יידיש שבין שתי מלחמות העולם, מהפה של שרידי השואה שנשארו קבורים בעיירות בליטא, ואף אחד אפילו לא ידע שהם קיימים. בזה אני
נסיים את המבוא הקצר הזה, האם יש שאלות על כל מה שאמרת? יאיר? רציתי רק להעיר שאשתי ז"ל ואני ביקרנו בווילנה לפני 20 וכמה שנים, והיה לי דוד שהיה עיתונאי ועורך עיתון ביידיש, אליהו ניימרק, ופגשנו בבית הקברות כמה אנשים, ביניהם זקן אחד שדיברנו איתו יידיש. כן. בסוף המאה שעברה, ראשית המאה הזאת, עוד היום אולי יש פה ושם אנשים שמדריכים תיירים, אבל אלה לא שרידי יהודי בשתי מלחמות העולם. הוא שאל אותנו, הוא אמר לי, למה לא תישאר עוד שעתיים? יש פה לוויה. אמרתי לו, תודה. כן. בלה, מה את אומרת? יש קומנטר, שאלות? לא, אין לי שאלות. הייתי בווילנה לפני 4 שנים, כן. בטיול עם דוד אסף. כן, מה פגשת? תראה, זה היה סיור מודרך, ראינו, אני יודעת, יש שם מצבה של הגאון מווילנה, אנשים חיים, מצאת? לא אנשים חיים, לא. אוקיי. אתם צריכים לדעת שעד לפני 2-3 היה בכל ישראל מוזיקאי, יליד וילנה. כן. מה כן? כן, יש משפחה בווילנה, so I am very often in וילנה. לא, עכשיו אני מדבר על מישהו. סליחה? Do you have family in Vilna? Yes, I have the family in Vilna. They are not Lithuanian, they are not Polish, they are Karaims. You know Karaim? Karaim, wow. Yes, because I have some part of my family Karaim. So I have in Warsaw, and they have also some part in Vilna still, in Troki. So I am often in, but for my opinion, when I was 4 years ago, last time, I was in the Jewish district, and I asked about the Litvaki, about the Jewish, and nobody answered me. So I was like, in Warsaw, when you ask about the Jewish quarter, about everybody can answer you where it is, so how to go. But in Vilna, I mentioned the Lithuanian people was like, no exist the Jewish anymore. So what about you ask? So thanks, I had the family, they was with me, we visit together, everything. But it's not so that everybody know in Vilna where is the Jewish quarter. I mean, it was strange, but it is. אוקיי, אני רציתי קצת להרחיב על אותו יליד גטו וילנה, או כשהיה הגטו הוא היה ילד, בכל ישראל עד לפני 2-3, הוא היה מגיש תוכניות, הוא היה סנטרן, לא שמעתם עליו? מי זה? מה השם שלו? זהו, שכרגע אני מנסה להיזכר, הוא אפילו, הוא היה ביחד עם סנטרנית אחרת, הם קיימו מרכז מוזיקה. אלכסנדר תמיר זה שמו כיום, אבל שמו האמיתי הוא אחר. כילד בגטו, כן, הוא אפילו הלחין שיר של שטילר. מה? הברשה. שיר מאוד מפורסם. כן, שטילר, קבורים וקסנדו, במשך עשרות בשנים עד לזמן האחרון. הוא היה מגיש תוכניות על מוזיקה קלאסית, בלילות. נכון. ואצלו בבית, כן,
הוא היה מזמין אנשים, ובסוף הקונצרטים הוא היה מבשל ארוחה לכולם, והשותפה שלו, פסנתרנית מאוד ידועה, אולי אתה זוכר, כרגע שכחתי את שמה, הוא עשה פעילות עצומה. עכשיו, טוב, זה נושא לשיחה אחרת, אבל הוא היה אחד השרידים האחרונים, כן, מהגטו בווילנה, שלא כל כך דיבר על זה, כן? לקחו אותו לווילנה בזקנותו, כן? הוא לא רצה ללכת, לקחו אותו לטיול, והוא היה שם. טוב, אנחנו... אברשה, קראו לו, אני פשוט מסתכלת באינטרנט, אברשה וילקוביסקי. וילקוביסקי. כן, וולקוביסקי, והפסנתרנית היא ברכה עדן. נכון, הם היו שותפים לאותו מרכז מוזיקלי במשך שנים, ועשו פעילות, הם פה בירושלים, עשו פעילות עצומה. פעם אחת אני הלכתי לשמוע. כן, עכשיו, הקונצרטים שלהם באמת לא מאז הקורונה, אבל קונצרטים נניח ביום שישי בצהריים או בשבת בצהריים, בהפסקה הם מגישים מרק. נכון. זה ממש משהו נורא מיוחד, כן. נכון, נכון. כן. נכון, זה היה מוסד לא נורמלי, כן? ושריד של תקופות אחרות. טוב, אנחנו חוזרים ליידישיסטים אחרים. אני דרך אגב ממליץ, תיכנסו אם תרצו לאותו אתר דוביד קץ, ותנסו לשמוע הרצאות שלו ביידיש. זה תענוג לשמוע. טוב, יידישיסטים של טונקלר, מי זוכר איפה הפסקנו? תכף אני אעלה את זה. אני זוכרת, הדבר האחרון שרשמתי היה דר גוטר יור. כן, שמע. קראנו רק את הקטע הראשון, את 5 שורות הראשונות. כן, דר גוטר יור שזה אופמיזם לשטן. אותו יהודי מקייב, בסוף כל הקטע הזה אומר, הילדים שלי עוסקים בדבר שאלוהים יודע מה זה, ואז הוא אומר את המילה בצורה משובשת, במקום להגיד פולקסטימלכקייט, עממיות, הוא אומר פולקסטימלכקייט, זה מצלצל לו באוזן בצורה מעוותת. יאיר, תמשיך. אני מחפשת, הנה, כן, בעמוד 123, שורה? סוף הפסקה הראשונה, כן. שורה? יש שם 5 שורות, ועכשיו אנחנו בשורה השישית. 83, שורה שישית. יאיר, בבקשה. 123, כן. יאיר, לפני שאתה קורא, מה אתה יודע על שלמה? קשה לו להגיע? שלמה, איך הוא אמר, הוא מצוברח ואין לו ראש לשום דבר. הבנתי. אני יכול להבין, הוא במתח גדול, ואני בכל זאת, אם אנחנו מדברים על שלמה, אני גם נזכר באנה. אנה, אני בדקתי וקיבלתי את מה ששלחת לי, ואני אעביר את זה היום או מחר לשלמה, לאותו חשבון. אין בעיה, אני רק ראיתי לדעת there was the transfer only for this, but I asked it only if was the transfer because now it's little bit longer than usually was before from the bank to the bank, so I just לסיכום, אנה, הכסף, הדבר עבר, ואני אעביר לשלמה, לא רצה, אני אולי עכשיו הוא לא חושב, אין לו ראש לדברים האלה,
אבל אני אכתוב לו, אני לא אטלטל. טוב, טוב, אני בסדר. אכתוב לו ואשאל אותו שייתן לי את המספר החשבון ונעביר לחשבון. טוב, שורה 83, שורה שישית, יאיר, בבקשה. Amol Steger pflegen kommen zu meinen Kindergeschäftsverwehren, pflege schon und meine alte Musen brechen die Zähne und reden Russisch. Nicht ein עד פה, תראו, זה לא שירה, אנחנו לא קוראים בתים שלמים, כל משפט פה צריך הסברים. כן, שורה, משפט ראשון, כן. פעם, אמול שטייגר לדוגמה, היו באים רגע, יאיר, אתה קורא ביידיש, אחר כך אתה מתרגם את המשפט. אמול שטייגר, פעם לדוגמה, אתה קראת כמו רבה בחיידר, אמול פעם, השטייגר לדוגמה, בסדר, הלאה. פלגן קומmen zu meinen Kindergästen, היו באים לחדר הילדים שלי, איך כתוב zu meine Kinder? חדר אורחים שלי. לא. אמול פלגן קומן zu meine Kinder גסט. פעם היו באים לילדים שלי אורחים. כן, עכשיו המילה פלגן, מה התרגום המדויק? היו באים, פלגן קומן. היו באים זה נכון, אבל יש... נהגו לבוא. במתמשך, כאילו קונטיניוס. נכון, מה את אומרת בלה? נהגו לבוא. נהגו לבוא. פעם בעבר נהגו לבוא לילדים שלי גסט, אורחים. חברים. Pflegerschein in mein Alte. אני כבר הייתי בזקנתי. לא, תקרא משפט שלם. פלגרשוין כמעט. Pflegerschein und mein Alte müssen brechen die Zähne und reden Russisch. תרגום. Pflegerschein. הייתי נוהג בזקנתי לשבור... לא. לכן אני לא נותן לך לקרוא רצוף ולתרגם רצוף, מפני שכל מילה פה צריך לדייק. פלגרשוין מיין אלתר. אלתר. מה זה אלתר? אלתר אתה יודע מה זה ניט? לא, in meine Alte. מה זה? מי יכול לעזור? בגילי. לא. אלתר זה גילי. אתם לא מבחינים בין עין לאלף? אלתר זה א', אלתר זה עין. לא, זה לא אלתר, זה אלתה. אלתה. מתמיין אלתה. כתוב אונמיין אלתה. מה זה אלתה? אונמיין אלתה, אני חשבתי שזה בזקנתי. לא. לא, יאיר. אני לא יודע. כשהוא אומר, מיין אלתה, הסקינה שלי. מתמיין אלתר. פלגר. עם הסקינה שלי, עם אשתי, ברכן דיציין. שוברים את השיניים בשביל לדבר רוסית. אז הם היו צריכים לדבר עם החברים של הילדים שלהם ברוסית. ובשבילם שדיברו יידיש, ברוסית זה לא הייתה שפתם, כי הם לא היו חברים בתנועות רבולוציונריות, והם לא היו חלק מהחברה הרוסית, אלא מהחברה היהודית הסגורה שמדברת יידיש. אז אומר היהודי מקייב, אוי ואבוי, בעבר, לא עכשיו, בעבר, כאשר ילדיי היו פעילים בחברה הרוסית, היו נוהגים לבוא אורחים לילדים שלי, ואני ואשתי היינו צריכים לכבד אותם ולדבר איתם, והיינו צריכים לשבור את השיניים, כי הם דיברו רק רוסית, לא יידיש. משפט הבא.
nicht einmal pflegt mein Alte, nicht einmal, לא רק פעם אחת. לא, יאיר, תראה, השיטה שלנו היא ברורה וקבועה. קוראים משפט שלם, ואחר כך חוזרים עליו. כן. Nicht einmal pflegt mein Alte sich wählen, ausdrehen und schicken mich. זהו, זה המשפט. עכשיו תתחיל מילה תתרגם. לא, זה כאילו יותר מפעם אחת. nicht einmal, יותר מפעם אחת. נכון. נהגה הזקנה שלי. לא, תגיד ביידיש, אמרנו אחד ביידיש, אחד בתרגום, כן? pflegt meine Alte, נהגה הזקנה שלי. נכון. sich wollen ausdrehen und schicken mir, היא רצתה ausdrehen זה... מי יכול לעזור? sich ausdrehen, ביטוי אידיומטי ביידיש. לפנות אליי? לא. אני אספר לכם בדיחה כדי להדגים את המילה sich ausdrehen. את הבדיחה הזאת אולי סיפרתי לכם לפני שנה, אבל אתם לא יכולים לזכור, ולכן, מכיוון שלדעתי אתם לא זוכרים אותה, אני אספר אותה שוב. זוהי, זה אפילו לא בדיחה, אלא זוהי אנקדוטה קלאסית לגבי מה זה גליצאי. מישהו זוכר? טוב, יאיר לא היה, אנה אולי הייתה ובין העולם. אוקיי. סיפר לי פעם ידיד בתל אביב. מה זה גליצאי? אז הוא אומר, גליצאי אחד. מה? מגליציה. מגליציה. ליהודים מגליציה יש להם אופי מיוחד, מנטליות מיוחדת. כן. והמנטליות הזאת באה לידי ביטוי באנקדוטה הבאה. גליצאי אחד, ותסתכלו על האצבע שלי, הוא היה כותב ביידיש, אבל כשהוא היה כותב את האות פי, הוא היה כותב אותה ככה. מן המרכז, מהצנטרום, היה מגלגל את זה החוצה ככה. רואים? כן, כן. אז שאלו את היהודי הגליצאי הזה, רב יית, אפי, schreibt man nicht das ei, אפי, schreibt man das ei. זאת אומרת, את האות פי כותבים כשמתחילים מבחוץ ומסתובבים כלפי פנים. ענה היהודי הגליצאי, בלה, את לא נזכרת שסיפרתי? אולי כן, אבל ביקשתי כבר לא לסמוך על הזיכרון שלי. אוקיי, ענה היהודי הגליצאי, אפבוס או פרבוס דארפיר זיך הריינדריין, אז יכתן זיך הרויזדריין. למה אני צריך להסתובב ולהסתבך פנימה, כשאני יכול הרויזדריין להסתובב ולהיחלץ החוצה. המילה דריין, לסובב. הריינדריין, לסובב כלפי פנים ולהסתבך. הרויזדריין, להסתובב כלפי חוץ ולהיחלץ, להשתחרר. עכשיו, מה המילה פה, יאיר? אויסטרן שיקט אנטיזיך ואויסטרן. תקרא את זה במשפט, כן? Meine Alte, sich wollen ausdrehen. כן, meine Alte, sich wollen ausdrehen. איך היית מתרגם את זה? לא לסובב אותי, כאילו
איך אני אגיד? מי יכול לעזור? לפי מה שאתה אומר, זה לסובב. לסובב. לא, דריין זה לסובב. הריין דריין להסתבר. הרויז דריין להיחלץ. כן, אבל זה לא כתוב כאן הרויז דריין, כן. הרויז דריין להיחלץ. זיך, אויז דריין להתחמק. זאת אומרת, להסתובב החוצה, להתחמק, לא להיפגש עם הבעיה. להתחמק, איך אומרים בלה בשביל אנה באנגלית? To avoid something. To avoid the problem. אוקיי. To avoid the problem. אני אתן משפט ביידיש, כן? כן. היית in Deutschland. יהודי בגרמניה, בין שתי מלחמות העולם, הולך ברחוב על המדרכה. בגרמניה, יהודים היו, אם הם היו פוגשים מישהו מולם גרמני, היו צריכים לרדת מהמדרכה וללכת איפה שהולכים הסוסים ולהוריד את הכובע. עכשיו המשפט באיש. Ein in Deutschland geht auf dem Trottoir, הולך על המדרכה. Zet a Deutsch kommt entgegen ihm. הוא רואה גרמני בא מולו. איזר הריין אין ההויז. אז במקום להמשיך ללכת, הוא נכנס לתוך בית, weil hot sich gewollt ausdrehen, כי הוא רצה להתחמק מהצורך לרדת באמצע הרחוב. sich ausdrehen, להתחמק. תמשיך, יאיר. המשיכו ולשלוח אותי. גיישון. זאת אומרת, אשתו לא רצתה, זה היה לה קשה, היא דוברת יידיש, קשה לה לשבור שיניים ברוסית, אז היא הייתה שולחת את היהודים מקייב לפגוש את החברים של הילדים. בין המשפט. גיי ולבל, לך כבר, לך ולבל. Die Gäste sind gekommen, האורחים כבר באו. Und man darf mit sie reden Russisch, וצריך לדבר איתם רוסית. רגע, תקרא עוד פעם ביידיש. Gay Velvel, die Gäste sind gekommen und man darf mit sie reden Russisch. תרגום. תרגום. לך ולבל, האורחים כבר באו וצריך לדבר איתם רוסית. אוקיי, בלה תמשיך. Und ich habe so kein Zeit nicht und kein Koyach nicht. תרגום. ולי ככה לא היה זמן ולא היה כוח. כן, הלאה. פלגיך שוינגיין, אז נהגתי ללכת. כנראה שלא היה לו כוח להתווכח איתה. נכון. על זה הוא מדבר, ich hab nicht gehabt, kein Zeit und kein Koyach. נכון, יפה. פלגיך שוינגיין, פורט המנסביל מר קוראז'. תרגום. כי לגבר יש יותר אומץ. מה זה פורט? פורט משום ש... או מכיוון ש... בכל זאת. בכל זאת, כן. בכל זאת הוא אומר, המנסביל. בכל זאת, לגבר יש יותר אומץ. בכל זאת, המנסביל הוא אומר, בכל זאת, אני גבר, הוא מדבר על עצמו, בכל זאת, גבר, מר קורש. יותר אומץ. אלה הדעות הקדומות של יהודים מקייב, שנשים יש להם פחות אומץ, הוא לא פמיניסט. הוא אומר, אשתי שולחת אותי, טוב, אין לי ברירה, אין לי כוח להתווכח איתה, אז הלכתי מפני שבכל זאת, על פי הסטריאוטיפ, כן, אני גבר ולכן יש לי יותר קוראז', יותר אומץ.
אנחנו רואים כאן שוב הגאוניות של דרטונגלר, שעל ידי משפט בלתי ישיר, הוא מצייר את המנטליות של יהודי מקייב שנולד באמצע המאה ה-19. הלאה. זדרסטי, זדרסטי. לא זדרסטי, אלא זדרסטי. זדרסטי, זדרסטי. כן, זה יש בלה, здравствуйте in slang. מה זה? здравствуйте in slang. סלנג, אבל מה זה? What is it? בוקר טוב. זוהי ברכה שאומרים ברוסית, שם ברוסיה, כן. כן, אבל זה סלנג, nobody... זה צורה של שלום, כן? כן, because nobody educated says zdrasty, zdrasty. It's like the worker from Russia saying like that, but usually you say zdravствуйте. אז כמו שלום, שלום או בוקר טוב. ככה מקבלים אורחים. הלאה, בלה. Heint pruft sich euch reden zdrasty, wird man euch deures sein. תרגום. היום, אם אתה מנסה להגיד זדרסטי, אפילו להוציא מהפה את המילה הרוסית. אויסרדן, כן, את המילה הזאת, זדרסטי, ואת מנייך דוירס זין, ידרסו אותך. למה? למה? כי זה בטח לא מקובל, לא... אצל מי זה לא מקובל? אצל היהודים? לא, אצל הילדים שלו. הרי הוא עכשיו בקונפליקט עם הילדים שלו, שהם בעצם המירו את דתם כאילו. הם כבר לא רבולוציונרים רוסיים, הם עכשיו חזרו להיות יידישיסטים, חזרו ללאומיות שלהם, אז אסור לדבר, כמו פעם אני הזכרתי לכם, בלי להזכיר שמות, שבירושלים הייתה לי אסיסטנטית, שהייתה מוכנה לעבוד איתי רק ביידיש. ברגע שהיא שמעה שאני גם עובד בעברית ויידיש, אז היא עזבה אותי, בגלל שהאידיאולוגיה היידישיסטית שלה, המצומצמת והאטומה, הלאומנית, לא יודע איך לכנות את זה, כן, המוגבלת, הייתה שאסור לדבר שום שפה אחרת, מפני שאנחנו מדברים רק יידיש. ועל זה מתכוון דרטונגלר, שילדים של ולבל, הנה יש לנו כאן השם, היהודי מקייב נקרא ולבל, והילדים שלו הפסיקו להיות מהפכנים או פעילים רוסיים, הם הפכו להיות לאומנים יהודיים, אבל לא חס וחלילה שחוזרים למקורות מלפני 3,000 שנה, אלא רק ביידיש. הלאה. Und bei mir, Aregiles, הלייבן, אז מן... לא כתוב לייבן, לבן. לבן, הרגילס, הלבן, אז מן מושטירת מיך. אז ווס? אז מן מושטירת. אז מן מושטירת, ich weiß nicht, מושטירת מיך. לא מושטירת מיך, אז מן מושטירת מיך. תמשיך. אז אצלי זה... לא גמרת את המשפט. גמרתי. אז מן מושטירת מיך. מה יש אחרי המילה מושטירת מיך? Habt sich einmal erreust mit Jungwart, aber זה כבר משפט חדש. זה משפט חדש. למה? מה יש אחרי המילה מושטיר בפיסוק? אחרי מושטירת יש מיך. אז מן מושטירת מיך. מה יש אחרי המילה מיך בפיסוק? נקודה. אז זה טעות. זה נקודה. זה טעות. אז בואי תמשיכי, תקראי את המשפט מההתחלה, עד שהמובן של המשפט השלם יובן. כן. Und bei mir, הרגילס, הלבן, אז מן מושטירת מיך,
Habt sich einmal a Reus mit Jungward, zdrasti, in is Himmel öffnen sich, Punkt wie ich wollt begehen, wer weiß, was für a Kriminal. עד פה. תקראי כמה מילים, וזה המשפט, זה אולי יותר ממשפט, אבל זה האמירה השלמה, כן. טוב. Und bei mir, הרגיל הלבן, ואצלי, הרגל, חיים. לא, רגע, הלבן פה, הוא מדבר קצת טלגרפית. אז הוא אומר, אצלי יש הרגל, נכון, הלבן במשך כל חיי, זו המשמעות. בחיים שלי. כן, זה לא שאצלי יש חיים, אלא אצלי יש הרגל הלבן במשך כל חיי, כן? מהו ההרגל? אז מן מושטירט מיך. כן. אז אני רק מחפשת מה זה מושטירט. לא צריך לחפש, אני אקצר את החיפוש. כאשר מתרגלים אותי, כאשר אומרים לי מה לעשות, מושטירו זה תרגילי סדר בצבא. כמו... אוקיי. סליחה, זה מושטירט, it's like מושטרובץ'? נכון. אז מה שהוא אומר זה שילדיו אומרים לו מה לעשות ומה לא לעשות, כאילו הוא אצלם בצבא, והם הגנרלים, ואומרים לו, זה תעשה את זה, אל תעשה. יש דיסציפלינה. דיסציפלינה, סליחה, פרופסור, זה חיה גליציה, כל גליציה חיה. אוקיי, אבל שוב, דר טונגלר בגאוניותו, במילים שהיהודי מקייב אומר, הוא מראה את המנטליות שלו. הוא מרגיש שהילדים שלו אומרים לו איך להתנהג, מה כן לעשות, מה לא לעשות. הם אומרים לו, אל תגיד זרסטי, אל תדבר ברוסית, תגיד שולם, שלום או משהו כזה. אז אומר היהודי, אצלי יש הרגל, וכאשר אומרים לי מה לא לעשות ומה לא לעשות, מה כן ומה לא לעשות, הלאה ולה. Habt sich einmal a Reus mit Jungward. Habt sich einmal a Reus. כן, תרגום. כאשר... לא, תרשי לי. אוקיי. נקצר. אז הוא אומר, Habt sich einmal a Reus bei mir mit Jungward. אז כשאני בחברת צעירים, חפצי חרוי סמול. פעם נפלט לי. הרי היום כבר לא מדברים רוסית, הם מדברים יידיש, אבל כל חייו יש לו הרגל לדבר רוסית. אז כשהוא עם צעירים, והוא יודע שאסור לו להגיד זדסטי, אבל מה לעשות? כל חייו הוא היה מדבר רוסית, היה אומר לאנשים צעירים ברוסית, אז זה נפלט לו. מה נפלט לו? לפעמים המון. זדרסטי. אז נפלט לו הזדרסטי, שהילדים שלו אומרים לו לא להגיד. Is Himmel öffnen sich, Punkt wie ich wollt begehen, wer weiß, was für ein Kriminal. אז כשנפלט לו הזדרסטי, כאשר הילדים אומרים אל תגיד את זה, is Himmel öffnen sich. מאוד אידיומטי. נפתחים השמיים, נופלים השמיים. נופלים השמיים, זאת אומרת, הוא בחברת החברים של הילדים שלו, הוא שוכח להגיד שלום או משהו אחר, והוא אומר זדרסטי, is Himmel öffnen sich. אז הילדים שלו, עטים עליו בכעס ומסתכלים עליו, כאילו נפתחו השמיים והוא עשה משהו, איך הוא אומר? Punkt wie ich wollt begehen, wer weiß, was für ein Kriminal.
השמיים נפתחים, קורה משהו נורא, פונקט בדיוק, ויכבוד בגין, כאילו אני גרמתי או עשיתי ורוויס בוספרה קרימינל. איזה פשע. כאילו הזדרסטי זהו הפשע הגדול בעולם. והילדים שלו דורסים אותו, כועסים עליו. אתם מבחינים, השפה היא לקונית, טלגרפית, אידיומטית. אני לא יכול להתאפק מלהגיד גאונית, קצרה, טלגרפית, והיא מוסרת את המנטליות ואת המצב, מה קורה כאשר היהודי מקייב בא לקבל פניהם של החברים של ילדיו. עוד משפט בינה ואחר כך נתרגם מילה מילה. יידיש זול מן רדן. יידיש נדבר. זאת אומרת, השמיים שנפתחים בצורה שהילדים שלו מתפרצים, וכשאבא אומר זדסי עוד לא התחיל לדבר, הם מצהירים לדבר יידיש לדבר. כן. גוטה יון, אז מן הייסט תתמה מרדן יידיש. גבום. גוטה יון זה, למה הגענו? נכון. שנים טובות הגיעו כאשר בניגוד לחינוך המקובל שהורים מלמדים ילדים אומרים להורים מה לעשות. אז מן הייסט תתמה מרדן יידיש, שאומרים לאבא ואמא לדבר ביידיש. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם, ומה שאני אומר תשמעו טוב, זה מאוד מעניין. דר טונגלר מדבר פה על מה שקרה לפני 113 שנה, או 103 שנים, או יותר. הוא מדבר על פנאטים, היהודים, הבנים של ולב ליהודים מקייב, שלא מרשים לאבא לדבר שפות אחרות, אלא רק יידיש. רבותיי, אותה אסיסטנטית שאני לא אגיד את שמה, כאשר היינו בחברה עם סטודנטים אחרים, זה מה שהיא צעקה. לא לדבר שפות אחרות, לא לדבר עברית, לדבר רק יידיש. וכל מי שפנה אליה ופונה אליה עד היום, היא לא עונה לו אלא ביידיש. המנטליות הקיצונית, הפנאטית, לא נעלמה מן העולם. המנטליות של האדם הפנאטי זה סוג של טמפרמנט ואופי, שכנראה היה קיים ויהיה קיים לעולמי עולמים. שום חינוך לא ישנה את הטמפרמנט ואת האופי של בני אדם מסוימים. שמעתם על חסידות סאטמר? כן. חסידות סאטמר באה מעיירה סאטמר במזרח אירופה. סטומרה ברומניה. סטומרה, אוקיי. ברומניה. זה סטמר, דרך נכון, שאנשים משם, לא יודע אם זה האוויר או מה, ואני מכיר כאלה, שהפנאטיות איננה רק אורתודוקסית, אלא דווקא אנשים שנולדו שם והם חילוניים לגמרי, הם יידישיסטים קנאים. זה לא יאמן. זה לא רומניה, אלא זה טרנסילבניה בתוך רומניה, אני חושב. כן, כן. עד היום. The end of the world. כאשר הרבי מסאטמר
הגיע למדינת ישראל לפני שנה. הוא בא להביא כסף למוסדות של סאטמר בארץ, ורק למוסדות כאלה. הרבי מסאטמר דהיום לא מאמין בקיום מדינת ישראל. בשבילו מדינת ישראל זה עוד מדינת עוין, והיהודים פה חיים בגלות, כמו בחוץ לארץ. עד כדי כך, הקיצוניות הפנאטית, המנטליות הזאת, שום חינוך לא ישרש אותה. בלה ממשיכים. מילא יידיש אז יידיש. Miderstubschickse, לא. Norvos ist das Oberplötzlich gewohnt, Behole mit Jiddisch. Verstehe ich nicht. Verstehe ich nicht. מילא יידיש זה יידיש, יידיש זאת יידיש. זו שפה כמו כל השפות. כן. Norvos ist dort Oberplötzlich gewohnt, Behole mit Jiddisch. verstehe ich nicht. אבל מה נהיה פתאום כזאת בהלה, כזה דחיפות עם היידיש, אני לא מבין. כן, הבהלה זה מה שהיהודי מקייב, ודרטונקלר דרכו, אומר, אני לא מבין, פתאום אידיאולוגיות, רק לדבר יידיש, אנשים, זה נראה בהמשך, רצים לאספות שרק מדברים יידיש, שרים שירים ביידיש, עושים תערוכות על דברים מן העבר, איזה בהלה זו. הלאה, בלה. להמשיך או שאנה? כן, אמרתי עוד קצת, בלה. מידרשטובשיקסה רטמן יידיש. עם השיקסה של הבית, כאילו משרתת, עוזרת. המשרתת הלא יהודייה. הלא יהודייה. כן. מדברים כבר יידיש. מידר קץ, מידר הון, מידר בהימה, עם החתול, עם הכלב, עם הבהמה. חמיין אפשר זה גרחת. אני חושב שאולי הם צודקים. Von wannen ist Dacke gedrungen, also mit Abeheme und mit der Katz dürfen reden Russisch? מאיפה נובע גדרונגן? זה נובע? בסדר? כן, כן, מאיפה אנחנו מסיקים? מבחינה לא. שעם הבהמה ועם החתול צריך לדבר רוסית? דרטונקלר פה, מציג לנו את המנטליות של היהודי מקייב, שהזהות שלו מתערערת לגמרי, הוא כבר לא מבין מה קורה. מה, אם המשרתת הגויה מדברים רק יידיש, אם חתולים וחיות מדברים יידיש, אולי הם צודקים, הוא כבר, העולם שלו מתהפך. זה לא כמו שהוא היה רגיל בצעירותו, והוא מתחיל לחשוב שאולי הוא לא מבין מה קורה בעולם. אנא. תמשיך. כן, אנה. כן. Aber was verlungen sei. Oder was ist der Verlungen? So lang. לא כתוב פרלונגן. Verlangen. זה לא אותו דבר. פוס פרלנגן זה, תרגום. פרלנגן is so long, yes? לא, פרלנגן זה לדרוש, אבל מה הם דורשים, הילדים שלו? מה הם דורשים? מה הם מבקשים? הלאה, אנה? אז es kommt לפidot der Ropa, רויפה, אנה. רויפה, אני לא יודעת. מה זה רופא, אנה? מה זה רופא? דוקטור. כן.
אבל תקראי את המשפט. Oder Kalmanzan der פודריאצ'יק. פודריאצ'יק. פדיאטרה? פודריאצ'יק. את לא מתרגמת, עכשיו את קודם כל קוראת נכון. אסור לערבב. קוראים אז קוראים, לא מתרגמים. אם מערבבים רצון לתרגם בזמן שקוראים, אז לא מתרגמים ולא קוראים. רק קוראים עכשיו. תתחילי את המשפט מההתחלה. Soll ich mit sein euch reden? תתחילי את המשפט מן ההתחלה. Als es kommt לפidot, der... קומט לפידות זה שם. אז es kommt לפידות der Räufe. Der Räufe. Oder Kalmanzon. Oder Kalmanzon der Podriatschic, הלאה. Soll ich mit sein euch reden Jiddisch? Soll ich mit sie euch reden Jiddisch? עכשיו מתחילים לתרגם. אז es kommt לפידות der Räufe. תרגום. לפידות, אני לא יודע מה זה לפידות. לפידות זה שם משפחה. שם משפחה. אז es kommt, as they came, the lapidot, the Royce, the doctor. כאשר בא הרופא לפידות, הלאה. לפידות, oder קולמון. או קלמנסון, שם משפחה, או קלמנסון דר פודריאצ'יק, או שבא לבית של היהודי מקייב, קלמנסון, המתווך, פודריאצ'יק זה מתווך, גם בפולנית יש פודריאט, מתווך. יש בפולנית המילה פודריאט. פודריאט? פדיאטרה. לא פדיאטרה, מתווך. איך אומרים מתווך? Like agent, like an agent. אוקיי, אגנט. איך אומרים בפולנית? אגנט. אבל יש פודריאט? לא. במילה רוסית. זה רוסית. זה מילה סלאבית, כן. כאשר בא לפידות הרופא לבקר את היהודים מקייב, או שבא קלמנסון המתווך בענייני עסקים, soll man reden mit sie Jiddisch. תרגום? Soll ich mit sich euch reden? They speak Yiddish. לא. soll ich שאני צריך לדבר איתם, עם הרופא ועם המתווך, הילדים שלו אומרים לי שאני צריך לדבר איתם יידיש. הרופא הוא לא יידישיסט, הרופא הוא רופא, והפודריאצ'יק הוא סוחר. למה שאני אדבר איתם יידיש? הם מדברים רוסית, אבל הילדים שלי מכריחים אותי, אומרים לי, גם איתם אתה תדבר רק יידיש. בבית הזה אומרים הילדים, לא מדברים שפה אחרת, אלא רק ביידיש. עוד משפט, אנה. השיין פנים וולט es haben wie meint ihr. Wie meint ihr? השיינם פונים וולט es haben. The nice face wollt es haben. They have nice face. לא, לא די. Es. פנים יפות. היה אם בבית שלי, אומר היהודי מקייב, הייתי מדבר רק ביידיש. פנים יפים היה לי. שאני יהודי שמדבר כל חיי ביידיש, פתאום אני אתחיל לדבר כמו איזה רוסי?
איזה פנים יפות היו לי, זאת אומרת, הייתי נראה מאוד לא טוב, כי אני לא יודע רוסית טובה. לא, להפך נראה לי. בלה, תגידי מה את טוענת. אני חושבת, ככה הוא אומר, אובר וואס פרלנגן זיי, הילדים, אז es kommt lapides der Doktor oder kein sonder Podriatschik, soll ich mit sie euch reden Jiddisch? Aschein ponim veles haben. Wie meint ihr? ואיך את מבינה את זה? אני מבינה, הרי הוא רגיל לדבר רוסית, והילדים שלו רוצים שהוא ידבר יידיש. מי רגיל לדבר רוסית? היהודי מקייב. חס וחלילה. מה? הוא מדבר בבית יידיש, הוא שובר שיניים עם אשתו ברוסית. הוא רגיל לדבר יידיש, אבל עם אנשי מקצוע כמו סוחרים ורופאים, אנשי העולם הגדול, הוא מבין, הם משכילים, הוא לא מדבר איתם יידיש, כך אני מבין. הוא מדבר איתם לפי תרבותם, הוא מנסה לדבר איתם ברוסית. בלה, יש פה... והילדים שלו דורשים ממנו שידבר איתם ביידיש. נכון, אז הוא אומר, אילו הייתי מדבר ביידיש עם הפרופסיונלים האלה, שהם לא אנשים מהחברה היהודית הסגורה, השם פונים וולטסום, איזה פנים יפים זה היה לזה. זוהי אמירה יהודית אירונית. כן, צורה לזה מה שנקרא. ודאי, הרי דר טונקלר פה מדבר בסגנון שיהודים מדברים, ויהודים הרבה פעמים מדברים הפוך על הפוך. פנים יפות היה לזה, אבל הכוונה היא הפוך. זה היה נראה מגוחך, הוא אומר. הרי הרופא והסופר הם לא מדברים יידיש אצלם בבית, הם רגילים לדבר רוסית, הם חלק של ההשכלה, החברה הרחבה. איזה חוסר, איזה אינקונגרואנסי, איזה חוסר תואם, שאני, יהודי מקייב, ידבר ברוסית, ביידיש עם אנשים שהם שייכים לחברה אחרת, אפילו אם הם יהודים. יש פה שוב גאוניות. דר טונקלר נוגע פה בנימים הכי דליקטיים, הכי עדינים של המשבר התרבותי בין יהודים לרוסים. אני לא יודע אם אתם מסכימים עם ההבנה של... אבל אני לא הבנתי, למה זה יש פנים, שאין פנים, what is going with the nice face? Okay. It's the opposite, Anna. It's not nice face. He's saying, if I will talk Yiddish with the doctor and with the agent, yes, how would it look? Is this okay? How would it look? Yeah. Okay. Yes. How would it look? It's not acceptable. Okay. Anna, it's a Yiddish way of saying one thing and meaning the opposite. Okay, נכון. למשל, אתן לכם דוגמה. הרבי מרדזין, הרבי החסידי מרדזין, אהב מאוד סוסים. כאשר הוא היה פוגש חסיד שלו, והוא רצה לתת לו מחמאה, a compliment, הוא היה אומר לו, אוי, הוסטו הפונים פונפרד. ביידיש הרגילה, להגיד על אדם שיש לו פנים של סוס, זה להגיד שהוא אידיוט. אבל... I was thinking like that. אבל בחסידות רדזין, להגיד לחסיד שיש לו פנים של סוס, it's the opposite. כן, כן.
וחסיד שנראה יפה מאוד. זאת אומרת, בסטייל של דיבור ביידיש, יש תמיד מקום להגיד דבר אחד, ולהתכוון to the opposite. אירוניה. כן? כן. השיינם פונים ותיכון זה העניין. כן. זה משהו מאוד קשור לתרבות יידיש, דבר שאולי באנגלית זה בלתי אפשרי. If you say in English, then I would have a very nice look if I speak with you in Yiddish. אם אני אומר את זה לקרטר, לנשיא קרטר, הוא לא יבין. זה אידיום ביידיש, במנטליות יידישאית, שאחר לא יבין. אנא, המשפט הבא. Wollt es gewinnen, Hotsch Jiddisch reden. Wollt es gewinnen, if will be happen, Hotchash Yiddish to speak in Yiddish. כן, בואי תקראי עוד קצת ביידיש. כן. בשביל המשפט השלם, כן. Verstehe ich sehr Yiddish nicht mehr von das ganze Yiddischkeit sehr. עד פה. עכשיו זה משפט שלם. הוא מתחיל ואומר, וולטס גוון, תקראי עוד פעם כמה מילים, מקודם וולט. לא וולט, תתחילי בוולט. Wollt es gewinnen, if Hotchash I will speak Yiddish. לא. תקראי 5 מילים ביידיש שקראת קודם. Wollt es gewinnen, if it will happen. לא, אל תתרגמי, תקראי 5 מילים ביידיש. וולט es gewinnen. Wollt es gewinnen, Hotch Yiddish reden. אוקיי. אז אומר דר טונקלר, הילדים שלי אומרים שצריך לדבר רק ביידיש, אבל היידיש שלהם, וולטס גוון חודש, לפחות עם היידיש שלהם, לפחות חודש, הייתה דיבור ביידיש. אומר היהודי מקייב, הם מדברים יידיש, אני לא מבין. אילו וולט, בעתי, אילו היה יידיש שהם מדברים לפחות יידיש. אבל אני לא מבין את זה. עוד כמה מילים ביידיש? Verstehe ich der Yiddish. נישט. אני לא מבין את היידיש שלהם. הם אומרים שמדברים יידיש, אבל אני לא מבין את היידיש שלהם. שלכם. It means there was some dialect, כן? It was what? The dialect? לא. Or they speak. אנא, סבלנות. עוד מעט הוא יסביר למה הוא לא מבין. הוא לא מבין, רגע, תשמעי. הוא לא מבין כי היידיש של הילדים שלו היא יידיש מודרנית. עם מילים שהוא לא שמע בחיים, יידיש שהתפתחה וקיבלה קומפוננטים מהשפה הבינלאומית וכל מיני דברים. עוד מעט נראה, הוא רק מסביר שהוא לא מבין, ועוד מעט הוא יגיד איך היידיש שלהם. Mehr von das ganze Yiddishist Zeyers. כן,
mehr von das ganze Jiddischkeit sehr. הוא אומר, אני לא מבין לא את היידיש שלהם, וגם לא מבין את היהדות שלהם. הם אומרים שהם מדברים ביידיש, והם אומרים שאני צריך להיות יהודי. אני לא מבין לא את השפה היידיש שלהם, ולא את מהות היהדות שלהם. היהודי מקייב is desperate, הוא מיואש, הוא לא מבין כלום מה הילדים שלו רוצים מן החיים שלו, מה הם רוצים ממנו. עוד משפט תקראי. אז getroffen לוצ'אי. טוב, אז עכשיו דר טונקלר נותן דוגמאות של היידיש של היהודי מקייב, והיידיש שהבניו אומרים אותו דבר, אבל ביידיש מודרני. אז הוא מתחיל, סוד גטרופנס לוצ'אי, אנא, ככה היה מדברת הסבתא שלי, הסבתא שנולדה במאה ה-19, והיא הייתה, הרי גרתי עם הסבתא שלי עד גיל 19, וכשהיא רצתה להגיד, קרה מקרה, אז היא הייתה אומרת, סוד גטרופנס לוצ'אי, הייתה מערבת מילה רוסית, כמו היהודים מקייב, ורצתה להגיד, קרה מקרה, אז אומר היהודי מקייב, הילדים שלי, לא אומרים סוד גטרופנס לוצ'אי, מה הם אומרים? תמשיכי. ist bei sei geschehen גשניש. הוא אומר, כשאני אומר קרה משהו, אני אומר סוד גטרופנס לוצ'אי. is by זה, אצלם, אצל הילדים שלי, הם לא אומרים is גטרופנס לוצ'אי, הם אומרים es ist geschehen הגשניש, קרה מקרה. יידיש מודרנית, תשמעו טוב, על ידי כך שמסלקים, מגרשים את הרוסיציזמים מן השפה. וזו הייתה מגמה בראשית המאה ה-20, לגרש מתוך היידיש המדוברת את הרוסיציזמים, ובמקומם לתת מילים מודרניות ביידיש. הראשון שעשה את זה בספרות יידיש היה מנדלה מוכר ספרים. דברים שהוא כתב במאה ה-19, כאשר הוא פרסם אותם דברים ביידיש בהתחלת המאה ה-20, הוא החליף מילים רוסיות למילים מודרניות ביידיש. דר טונקלר כאן מראה לנו דוגמאות איך בראשית המאה ה-20 שפת יידיש מתפתחת ומגרשת מילים רוסיות, ובמקומם מביאה מילים מודרניות יותר ביידיש. והסבתא שלי הייתה דוגמה של מילים רוסיות שעוד נשארו אצלה, גם בארגנטינה, גם כשאני נולדתי, גם בשנות ה-40 של המאה שעברה, גם בשנות ה-50 וה-60, עד שהיא נפטרה ב-1976, היא הייתה אומר, סיסגשן גטרופנס לוצ'אי, קרה מקרה. עכשיו בלה תמשיכי, עכשיו באה עוד דוגמאות. אז עזב פושט וורט Nieprzyjatność. Not nice, nieprzyjemny. כן, תקראי בלה משפט שלם. אז עזב פושט וורט nieprzyjatność ist bei sei eingenehmlichkeit.
זה כמו שאנה אמרה, דבר לא... יותר מדי ארוך בשבילי. הוא מנגנמליכקייט, כן. אז אומר היהודי מקייב, הילדים שלי, הם לא אומרים, כשרוצים להגיד דבר לא נעים, הם לא אומרים יפריאטנוס, כן, שאנה מכירה, הם אומרים, אנאום אנגנמליכקייט, כן, דבר לא נעים. לא נעים, כן. תקשיבו, איינגנם זה נעים. איינגנם זה לא נעים. איינגנמליכקייט, דבר לא נעים באופן... זה סוג, זה הופך להיות איזה סוג של דייטשמריזם כזה. נכון, אבל זה דייטשמריזם שהוא בשפה מודרנית ביידיש, זאת אומרת, עוזבים את הרוסיציזמים ובונים על יסודות גרמניים. כן. הלאה. Ihr kennt es Oisreden? הנה, זה מה שאת אמרת. אומר יהודי מקייב דרך טונקלר, אתם יכולים לבטא את המילה הזאת? הוא מעניין לכם, הוא מסתבך כמו בלה, ובזה יש לו ביקורת. מה, הם השתגעו, נפרטנוס זה הרבה יותר קל. אוקיי, בלה, הלאה. לדעתי אנחנו ב-7:27, ואני לא יודעת אם כדאי להתחיל פסקה חדשה. לא כדאי, אני אותן 3 דקות רוצה, אם יש לכם תגובה למה שקורה עכשיו בטקסט. יאיר, יש לך תגובה? בקשר למעבר מרוסיציזמים ליידיש מודרנית יותר, הבנויה על שורשים גרמניים. זה אגב מפליא, איך דווקא צעירים רוצים לדבר יידיש, ודווקא המבוגרים יותר, הייתי מצפה שזה יהיה הפוך, אבל כאן כנראה איזושהי תנועה פנאטית של יהודים. למה זה יהיה הפוך? המבוגרים אין להם אידיאולוגיות. הם נולדו דוברי יידיש במשפחות מסורתיות, הם לא יודעים על פוליטיקה לאומית, הם לא יודעים מה זה לאומנות, אין להם מודעות פוליטית ולא מודעות תרבותית, זה מובן מאוד. הילדים שנולדו לדורות אידיאולוגיים, למהפכות וכולי, הם מרימים דגלים. אחד הדגלים של הלאומיות היהודית ההולכת ועולה בסוף המאה ה-19, ראשית המאה ה-20, יידיש זה אחד הדגלים. כן, יאיר. למשל הבונד, כן, הזכרתי בבונד. ודאי, למשל הבונד. הבונד זה בדיוק תופעה שאיפה שיידיש זהו הדגל האקסקלוסיבי. זאת אומרת, בבונד הם בנו את הזהות הלאומית שלהם על חלק מהתרבות של העם היהודי, וזהו הפאק שלהם, לדעתי האישית. אוקיי, אנה, מה את אומרת? אני אומר בשבילי זה יידיש זה כמו גיאוגרפיה, יש לנו קצת פה, קצת פה. The people knew it when they meet, למשל בוורשה, they knew who came from where. This is was fascinating because we laughing, we don't laughing, we understanding, we don't understanding, but there was so with the life, the Yiddish was life language, so they have influence of different places. So was for me it's excellent. So fascination. אוקיי, בלה. מה את אומרת על המעבר מרוסית ל... כן, זו תופעה שאני לראשונה שומעת עליה, כאילו ש... מנדלה מוכר ספרים. כן, אני לא הכרתי את התופעה הזאת. יכול לראות את זה ממש מטקסט לטקסט, איך הוא מרגיש שצריך לסלק רוסיציזמים, כן? והשפה ביידיש התפתחה בכיוון של הלאומיות היהודית, ונעזרה כנראה בשורשים בגרמנית. מכיוון
יש פה תופעות היסטוריות, תרבותיות, שאני לא בדיוק המומחה לתאר את זה. מי שהכי יכול לתאר את זה, זה באמת דוד כץ, ואני מאוד ממליץ שתשמעו הרצאות שלו על יידיש, גם בגלל היידיש היפה שלו וגם בגלל הידע העצום שלו. דרך אגב, הוא עכשיו מעלה באינטרנט מפות באיזה מקומות, כמו שאנה אומרת, באיזה מקומות במזרח אירופה מילה מסוימת אומרים אותה ככה או ככה, כן? מפות שלמות איך השפה משתנה ממקום למקום. טוב, אז אנחנו נסיים כאן, וביום שני הבא, 5:45, נקשקש ונמשיך. מודה לכם מאוד. Tomorrow we have, Bella, tomorrow we have the Umschlagplatz, we have the march. Tomorrow is the March? march in Umschlagplatz. Yes, yes. Can we have. להתראות. להתראות, ביי ביי. Bye, bye. ביי ביי.